שבוע טוב, חברות וחברים יקרים, ובקיצור, חברותים, זה כולל גם חברות וגם חברים, חברותים. אנחנו פה במפגש נוסף, אחד מיני רבים מאוד של המיזם לחיזוק מערכת החיסון בשיטת מאסטר טאפינג, דרך התת מודע, ואנחנו עושים את זה פה בפשטות, גם אנחנו עובדים על הגוף, אנחנו עובדים גם על הנפש, הכל ביחד תורם לחוסן של מערכת החיסון. אז כל מה שאנחנו עושים מבחינתנו, כל דבר שמשחרר סטרס, כל דבר שגורם לנו להרגיש יותר טוב, הוא חלק בעצם מלחזק את מערכת החיסון. Okay? כי הסטרס יותר מהכל מחליש את מערכת החיסון, כי מערכת החיסון יודעת לעבוד, ויודעת לעזור לנו במצבים מאוד לא פשוטים, אבל כאשר אנחנו במצב, וכאשר אנחנו במצב נינוח יותר, אז היא פשוט תדעה לעשות עבודה שלה טוב יותר ממה שהיא תעשה כשאנחנו מותשים מסטרס, באופן טבעי, במובן לכולנו, נכון? אינטואיטיבית אנחנו מבינים את זה. אנחנו פה במפגש הזה שלנו, במפגש הזה איתי, במוצאי שבת, הנושא שאני עובדת איתו כבר, זה כחודשיים אני חושבת, אולי יותר, זה ליצור יש מאין. Okay? ליצור יש מאין. מה זה אומר? אנחנו מביאים לפה, למפגש הזה, איתי, אנחנו מביאים את הנושאים שהם נראים ממש בלתי אפשריים בשלב הזה בחיינו, הם נראים לא ברי השגה. וכמה שיותר, אני אומרת את הדברים שאנחנו רוצים אותם, וכמה שיותר זה נראה לא מושג, ככה כדאי שזה יהיה ברשימה הזאת פה. למה? כי ככל שאנחנו נתרגל לפגוש את הדבר הזה ולעבוד בשבילו, זה יהפוך להיות מוכר למוח שלנו. אנחנו מתיידדים עם, כשאנחנו משהו שמים אותו מולנו, מתעסקים איתו, הוא הופך להיות מוכר למוח שלנו, הוא הופך להיות חלק ממה שהמוח שלנו לוקח בחשבון, בפעילות האוטומטית שלו בתת מודע. ורוב הדברים הם בתת מודע. אוקיי, משהו עוזר לי, אז זה לא מעניין, והמוח לא יעזור לי להשיג את הדברים שאני רוצה, אבל כשמשהו הופך להיות מוכר, והוא חלק מהשדרה שלי בתשומת הלב, המוח לוקח אותו בחשבון, ואז באופן טבעי גם האפשרויות שנפתחות בפנינו, הן אפשרויות שקשורות גם לפתרונות לדבר הזה. Okay? יש דברים שיקח להם יותר זמן, יש דברים שיקח להם פחות זמן, יש דברים שאולי ייקח להם כל החיים, אולי הם לא יקרו, אנחנו לא יודעים. ואנחנו יודעים בוודאות, שכי אנחנו עושים את העבודה, אנחנו משחררים ומשחררים עוד ועוד, מפנים את הדרך לדבר. ואם באמת משהו בנו רוצה את זה, ואם באמת משהו, אם זה באמת כאילו משהו, לא רק שאנחנו רוצים אותו, אלא רוצים אותו, והוא משהו שהאנרגיה שלנו מכוונת אליו, שאנחנו באמת כאילו גם עושים משהו בכיוון, או מפנים את תשומת הלב. לא, וואי, אני מאוד רוצה, מאוד רוצה, אני חושבת את זה 5 דקות בשבוע, ואחרי זה לא מעניין אותי יותר. משהו שאנחנו מאוד רוצים, זה משהו שמעסיק אותנו. אוקיי? גם לזה צריך לשים לב. אוקיי? ואנחנו לא רודפים ולא דוחפים שום דבר. אז יש לכם רשימה, ולמי שאין, כי כמו אסתר שדיברה קודם, שהיא פעם ראשונה. לשים ברשימה, גם מי שיש לו רשימה, להוסיף לרשימה דברים שנראה לנו שבלתי אפשרי להשיג אותם. כמובן שהרשימה כוללת גם את מה שהוא סביר בעינינו, והוא כרגע לא בחיינו, אבל גם אותו לכתוב. אבל בראש הרשימה תשימו את הדברים הכי בלתי מושגים. נאמן את המוח שכל דבר שאנחנו רוצים, שזה יהיה חלק ממה שהוא לוקח בחשבון. אוקיי? שתהיה לנו את התחושה הזאת שאני רוצה משהו מאוד, ואני גם יכולה להשיג אותו. ותמיד להוסיף לרשימה עוד. זה כיף. זה כיף לשים ברשימה דברים כאלה שהם נראים בלתי אפשריים.
אוקיי. כתבתם? לא צריכים להיות הרבה נושאים, אבל שיהיו דברים כאלה רציניים. אז בואו נתחיל עם איזון. מים? ואנחנו עושים את האיזון, מיקוד, איזון והתחברות? יד מונחת על הבטן, אני אמצאת את מה שלא רואים, ומונחת לא זזה. מחליפי. ועיסוי ולחיצות על האוזניים, על לאורך, מלמעלה עד למטה, ועולים ויורדים, ועולים ויורדים, ומחיבים קצת בלחיצות, ועיסוי מאחורי האוזניים. זה הכל. אני בודקת איזון, בודקת שכולם כאחד מאוזנים, לפחות ברגע הנוכחי הזה, כן, יש, מאוזנים. אז עכשיו אנחנו נסתכל על הרשימה שלנו, ותסתכלו עליה ותראו במה היום אתם רוצים להתמקד, מה, כאילו הפאשן שלכם היום, גם אם זה לא נושא שעבדתם עליו, אם יש נושא שאתם עובדים עליו, ובא לכם להמשיך לעבוד עליו נהדר, ואם לא, ובא לכם נושא אחר, סבבה. כי לפי יש סדרי עדיפויות בגלל לוחות זמנים. יופי. עכשיו כשאנחנו מתמקדים בנושא הזה, תסתכלו על זה ותגידו לעצמכם, תכתבו כאילו, מה הדבר שלא מאפשר לי, או אין סיכוי שאני אשיג את זה? אם זה בגלל התנאים בחוץ, אם זה בגלל האישיות שלי, אם זה בגלל הכישורים שלי, כמובן על המחסור אנחנו מדברים, מה חסר לי כדי שזה יקרה? לא למה אני רוצה את זה, אלא מה חסר לי להשיג את זה. פעם מה את רוצה לרשום? לרשום, כן, לרשום. מה לרשום? אז אני בדיוק מסבירה עכשיו. אני אומרת, להסתכל על מה שאתם עובדים עליו, על הנושא שאתם מתמקדים בו, רק על הניסוד, כן. על להתמקד בנושא האחד מתוך הרשימה, ולכתוב לעצמכם למה אתם לא יכולים להשיג את זה. בגלל, אני אומרת, כאילו, מה הסיבות? בגלל כישורים שחסרים, בגלל אישיות לא מתאימה, בגלל תנאים חיצוניים שלא מאפשרים את זה, בגלל אחרים שלא מאפשרים את זה. פשוט לתת את הדעת לצלול קצת יותר לתוך זה. אוקיי. מה שכתבתם, כתבתם. עכשיו אנחנו נעשה משהו שאני מוסיפה משהו שלא עשינו עכשיו. אני מבקשת מכולם לעצום עיניים, פשוט לעצום עיניים, ורק להתמקד בנשימה, ותוך כדי שאתם נושמים, לחשוב על הנושא הספציפי הזה, ועל מה שאתם כתבתם. בעיניים עצומות, לא משנה אם אתם זוכרים או לא זוכרים, מה שעולה עולה. ולתת להרגשה שלילית, להרגשה הלא טובה להיות, אנחנו לא רוצים את הסיבות הטובות, את מה שלא טוב. אני רוצה שתוך כדי זה שאתם צוללים בתוך הג'יפה הזאת של של הקושי, של החוסר הישגיות, אני רוצה שתסתכלו על כמו על מפת צבעים, ותראו מה הצבע שקופץ לכם לעיניים. צבע, לא משנה איזה צבע, הוא צבע אחד מתוך קשת הצבעים. ותכתבו אותו איזה צבע אתם רואים. ואנחנו, מזכירה לכם שאנחנו בעניינים לא חיוביים, אנחנו בעניינים שליליים. אוקיי. תישארו שוב, תישארו עם עיניים עצומות. וממש תדברו עם עצמכם, תשמיעו לעצמכם את הדיבור הפנימי הזה, של המטרה הזאת שהיא לא בת השגה.
כרגע לפחות היא לא בת השגה, ואת הסיבות הפנימיות והחיצוניות, או הנסיבות שלא מאפשרות לי להשיג את זה. תרגישו אותה, את ההרגשה הלא טובה הזאת. ואם יש איזשהו קול פנימי או חיצוני, שלילי, שאומר לכם משהו, למה אין לכם סיכוי להשיג את זה, מה הקול הזה אומר? אם יש קול כזה, תכתבו. אם לא, תמציאו. קול שלילי, שמדבר עליכם, ואומר לכם, לא, זה לא שלכם. מה הקול הזה, אולי מי הקול הזה, ומה הוא אומר? תישארו עם זה. אז אנחנו עכשיו נסתפק בזה, רק ככה להיכנס לתוך החוויה הזאת, ועכשיו נתחיל את זה. בסדר? אז בואו שוב לשתי מים. איזו מקוצר עכשיו אנחנו עושים, שזה רק מים, גשת קווי קראטה, שיפשוף ידיים, חיכוך אצבעות, שיפשוף הקריות, ואנחנו נסתפק בזה. יפה. אז אנחנו עכשיו, וזה לא משנה אם הנושא הזה זה נושא שעבדתם עליו, או שזה היום בפעם הראשונה, אנחנו עכשיו עובדים על ההיבט הראשון היום של הנושא הזה. אנחנו כל הזמן רוצים להפיל סלעים, לשחרר רגליים מהשולחן השלילי הזה, השולחן הבעייתי הזה שלנו. אז רק רגע. אוקיי, ונחליף פה לחוברת. או, רגע. אוקיי, יופי. אז אנחנו מתחילים, מוצאים את האיבר הראשון של ההיבט הראשון. אנחנו תמיד במאסטר טאפינג, אני אחזור לכם, מאסטר טאפינג, המהות של השיטה הזאת, וזה מה שאנחנו עושים פה. זה מבוסס על דבר מאוד פשוט. יש בעיה, יש סיבה לבעיה. והבעיה הזאת יושבת לנו גם בגוף, היא גם בנפש שלנו, היא גם במוח, היא גם בנפש, והיא גם בגוף. ויש קשר בין הדברים. אז אנחנו מסרטאפים עושים דבר פשוט. אנחנו מאתרים את האיבר שמעורב בסיפור הראשון. כל האיברים שמעורבים בסיפור, מאתרים את האיברים, מאתרים את הרגשות או מחשבות שקשורות לסיפור הזה, ועושים את הטאפינג, את הטיפוף הזה, על נקודות מסוימות בגוף. זאת אומרת, אנחנו לא מתופפים על הכל, אנחנו מתופפים על נקודת טיפוף בהתאם לאיבר בגוף. זה מה שאנחנו עושים פה בפשטות. כמובן שיש בזה היגיון, כאילו יש לזה היגיון מאוד, היגיון שהוא עמוק, אבל כרגע נסתפק רק בדבר הזה. אז אני בודקת, העבר, שוב אני בודקת איזון, כי עבר זמן ויש איזון, ואני בודקת איפה נמצא העבר הראשון שלנו, זה המפת איברי הגוף שלנו, איפה הוא נמצא, בצד ימין, ועוד משהו למי שפה בפעם הראשונה, זה כן וזה לא, כמו בחיים, כן ולא, כן ולא, כן, זה הכל, זה פשוט. צד ימין, סליחה, רגע, לא. צד ימין, כן, כל הגוף, לא. אז זה פלג גוף עליון, אנחנו עובדים בשיטת האלימינציה. אנחנו פלג גוף עליון, יש לנו 14 מערכות, אני בודקת, עד 7, לא, עד 10, לא, עד 12, כן, 11, לא, אז זה 12, צוואר. בואו נראה מה בצוואר. יש לנו 15 סעיפים, עד 8, לא, עד 12 כן, עד 10 לא, 11 לא, 12. אנחנו מדברים על פני האור, בלוטות החלה והטיפוף מעל החזה. אוקיי? יופי. אז מצאנו את האיבר. בלוטות החלה בצוואר. צוואר, רק בצוואר, לא בשום מקום אחר. אנחנו הולכים עכשיו למצוא רגשות, מחשבות, תדרים, מבחינתנו זה רגשות ומחשבות ביחד. בודקת עם איזה... זה חוברת תמר, זה שלוש חוברות, תדרים, זה תף, מם, זה מחשבות, רש ולשת. בודקת עם איזה חוברת אנחנו עכשיו מתחילים, תדרים לא,
מחשבות לא, אז רגשות. נבדוק קודם כל את הדף, דף אחד לא, דף שתיים כן. אז אני את הדף הזה אגדיל. עד תור ג' לא, תור ד' כן, עד 16 כן, עד 8 לא, עד 12 לא, עד 14 לא, 15 לא, 16, כפי שאתם רואים, מצליח, אנחנו בודקים אם זה מצליח או לא מצליח, ומי בכלל מצליח, אוקיי? מצליח, לא, אז זה לא מצליח. מי לא מצליח? אנחנו, או המצב, או מישהו אחר, או אחרים. אנחנו. אז זה אנחנו, הלא מצליחים זה אנחנו, אוקיי? צריך לתופף את זה. בואו לתופף, אנחנו מעל החזה, וחוזרים אחריי. לא מצליח, עכשיו זה אנחנו, אז כל אחד בגוף ראשון של אני. לא מצליחה בבלוטות החלב בצוואר, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. לגימת מים. בודקת. אני בודקת אם יש פה, רגש נוסף בבלוטות החלב, מראה שכן. אני רוצה להגיד משהו לפניכם. כדי שהעבודה הזאת תהיה עוד יותר כוללנית, אני מזכירה לכם מה שלא אמרתי בתחילת המפגש, שאנחנו בריפוי הזה כוללים את כל הנברא בצלם אלוהים, אלוקים, הבורא, אוקיי? ברוח, ברוח אלוהים, אוקיי? כל מה שנברא, חי, צומח ודומה מבחינתנו הכל אחד. נוסף לזה אני רוצה להוסיף. לגבי העבודה עכשיו הספציפית שלנו על ה... ליצור יש מאין, את הצורת מחשבה הזאת, את התודעה הזאת, זה לא משנה אם זה היום על נושא אחד, ומחר זה יהיה על נושא אחר, אנחנו רוצים להטמיע בעצמנו, ועכשיו אני מדברת גם על השושלת שלנו, באופן ישיר השושלות שלנו. אז אנחנו כוללים, בתוך הדבר, בתוך התהליך הזה, אנחנו כוללים את השושלת שלנו, קודם כל שלנו פה, כל מה שבא מצד של אמא, של כל אחד מכן פה ושלי, וכל מה שבא מצד של אבא, אנחנו לא מדברים על העברה בין דורית, אנחנו מדברים בכלל על שושלות שאנחנו רוצים להזין אותן ולהטמיע בהן את מה שאנחנו פה עובדים בשבילה. אז כל השושלות מהעבר הרחוק, מאיפה שזה התחיל, וכל השושלת שלנו שהולכת קדימה, ילדים, נכדים, נינים, אוקיי? אנחנו כוללים בזה גם, אוקיי? עוד משהו. אנחנו כוללים גם את הילדים שלנו שהתחתנו ויצרו משפחות חדשות, וגם להם יש ילדים, ויש להם בעלים או נשים, ויש לאלה הורים, נכון? אז אנחנו בעצם כוללים, זה תודעה. אנחנו כוללים את כל השושלות מצד הגבר, מצד האישה, של כל מה שאנחנו באנו ממנו וכל מה שיצרנו, אוקיי? משהו פה מישהי כתבה, אקריא את זה, מעניין, מי כתבה את זה? נבא, מעניין שאת מציינת כי עכשיו יש יורצת של אבא שלי, מרדכי יוסף בן שלום. אוקיי, תזכירי לי מה זה יורצייט, זה הזכרה? יורצייט זה הזכרה? יום השנה, יום השנה לפטירה. אוקיי. שנה, שנתיים, שלוש, לא משנה. כן, הזכרה, כן, נכון, אוקיי, ששנה, אוקיי. יפה, אז אנחנו כוללים גם אותם, אוקיי? אחורה וקדימה. מותר לנו בתודעה שלנו לכלול את מה שאנחנו רוצים, אוקיי? חשוב. יפה, אז אמרנו, כללנו ועכשיו אנחנו עובדים. ממשיכות לעבוד, ממשיכים לעבוד. אוקיי, אז אמרנו, אני בודקת אם להעמיק ברגש, לא, רק רגע. לחפש רגש נוסף, לא. איבר נוסף, רגע, להעמיק, לא. איבר נוסף, כן. אז אנחנו הולכים לחפש את האיבר הנוסף. יוריס, אבל שאלתי אם יש רגש נוסף באותו איבר וקיבלת כן. נכון. קיבלתי כן?
כן, כן. אז יש פה חוסר איזון. אז ניקח מים, ניקח מים. האמת שכשבדקתי, הייתה לי התלבטות, ודרך אגב, זה בדיוק העניין, וזה אני אומרת למדיטטורים, כשאנחנו לא נינוחים, זאת אומרת, כי אני לא זכרתי, ואני ניסיתי כאילו, היה לי מתח כאילו על מה שקורה פה, ואז כבר אי אפשר לסמוך על התשובות. אז בואו נתופף. איזון מקוצר. תודה רבה חווה, תודה רבה סיגל. אוקיי, אז בואו נראה. אז בואו נראה עכשיו. יש את זה? כן. אז אני בודקת רגש נוסף? אז כן. אוקיי, אז אנחנו נמצא רגש נוסף. ברגע שאנחנו לא נינוחים, לא ב-100% בסנטר, אנחנו יכולים לקבל כל תשובה. שהיא גם לא הגיוני. במקרה הזה זה גם הגיוני, אבל זה יכול להיות גם לא הגיוני. אוקיי, אז בואו נחפש רגשות. נמשיך. דף ראשון לא, דף שני לא, אז זה שלישי. מגדילה. עד טור ג' לא, טור ד' לא, אז זה טור ה'. עד 16, כן. עד 8 לא, עד 13 לא, 14, 15, 16. שפל או לא שפל? או שפל, אנחנו תכף נראה. בואו נראה אם זה שפל או שפל. שפל, אוקיי? בואו נראה מי השפל או לא שפל. רק רגע. שפל, לא. לא שפל. אבל הלא שפל, לא שפל פה, זה, תזכרו שכל מה שנמצא גם במילים המילים יפות, גם היה פה מופיע צדיק, הצדיק בהקשר למה שאנחנו עושים, זה לא חיובי. אוקיי? אנחנו צריכים להיות צדיקים במקום מסוים ובמקום אחר, לא חייבים להיות צדיקים, אולי הצדיקות יכולה להפריע. אז פה, הלא שפל בי, לא שפל אנחנו, כן. אוקיי? כאילו, משהו שלא שפל, כל אחד יתרגם אותו, אנחנו לא תמיד נוכל להבין, אבל זה מה שיצא, לא שפל, באותו איבר שאנחנו היינו בו, בלוטות החלב. בואו נתופף, רק רגע, מעל החזה. לא שפלה בבלוטות החלב בצוואר, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועבר. לגימת מים. בודקת. רגש נוסף, לא. איבר נוסף, כן. אז אנחנו נחפש אותו. אנחנו עדיין בהיבט הראשון, ברגל הראשונה של השולחן שאנחנו רוצים לפרק. אבל לא בעצבים, לפרק באהבה. תחשבו על שולחן שאנחנו יכולים לפרק, או אנחנו רוצים לפרק את הרגליים שלו ואת הפלטה שלו, לשחרר את החיבורים. אנחנו יכולים לבוא עם פטיש בום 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 או גרזן, לשבור את הרגליים ולפרק את השולחן ולתת מכות בפלטה. אנחנו יכולים לבוא לסיפור הזה בעדינות, באהבה, לזכור שהשולחן הזה עם כל מה שיש בו שומט אותנו, ולשחרר את ההברגה או את הדבק או את המשהו שמחזיק שם. זה כל מה שאנחנו עושים. אנחנו משחררים את מה שמחבר אותנו אל הבעיה. אחרת לא הייתה בעיה. אוקיי, אברי גוף. צד ימין, לא, אז זה שמאל. פלא גוף אמצעי, לא, אז זה תחתון. עד 5, לא. עד 7, לא. 8, כן. מערכת מין גברית. צריך גם אותה בשביל להשיג דברים. אני בודקת, עד 5, לא. עד 8, עד 8, כן. 6, לא. 7, אנרגיה זכרית. אוקיי? אנרגיה זכרית, הטיפוף על עצמות האגן. הנה פה, עצמות האגן, אני אגדיל את זה. אזור הכיסים של המכנסיים, להרגיש, גם אם אנחנו כבר לא מרגישות את העצמות בגלל שומן, אז זה בסביבה הזאת של הכיסים. אוקיי, חוברת אמר. תדרים מחשבות או רגשות, תדרים לא,
מחשבות, כן. יש לנו פה שמונה דפים, עד הדף הרביעי לא, עד השישי כן, חמישי לא, שישי. מגדילה. תור א' לא, אז זה ב', עד 16 לא, עד 24 לא, עד 28 לא, עד 30 כן, 29 לא, 30. מתקשה, מתקשה בקבלת החלטות. אנחנו נבדוק, קודם כל אם זה מתקשה או לא. מתקשה במקרה הזה, כן. אנחנו, כן. שוב זה קשור לא לחיים שלנו, לדבר הספציפי הזה שאנחנו עובדים עליו. משהו שם, בהקשר הזה, קשור גם בקושי לקבל החלטות, אולי גם לבצע אותן ולקבל החלטות. כן? אז אנחנו מתופפים את זה. והאנרגיה הזכרית זאת האנרגיה שמניעה אותנו לפעולה, זאת אנרגיה של טסטוסטרון, זאת אנרגיה של להזיז דברים, זאת אנרגיה של חץ שלוח, זאת אנרגיה של פשוט להזיז דברים ולעשות 1, 2, 3, 4 ולדחוף קדימה, אוקיי? מבינים? זאת לא אנרגיה מעגלית, אנרגיה נשית נקבית היא אנרגיה מעגלית, אנרגיה זכרית היא אנרגיה של קו ישר, כדי להשיג משהו, אנחנו צריכים להיות כמו חץ שלוח למטרה. אתם יכולים לראות את זה? לראות איפה זה פוגש אתכם עם המטרה המסוימת הספציפית שלכם להיום. אוקיי. נתופף על עצמות האגן. סתם דוגמה, מה זה מתקשה לקבל החלטות? אם אני יודעת שאני צריכה לעשות משהו מסוים כדי לקדם את עצמי, וקשה לי אפילו להחליט לעשות את זה, אתם מכירים את הנושא של דיאטה? אנחנו מחליטים על דיאטה? אוקיי, החלטנו על דיאטה, אבל אני גם צריכה להחליט שאני מבטרת על משהו? זה גם החלטה. אני צריכה להחליט שאני עושה משהו? זה גם החלטה, אוקיי? זה לא רק מתלבט, זה לא רק מתלבטת. אם זה היה מתלבט בין החלטות, היה לנו גם היינו מגיעים לתדרים ולתדר מסוים שם שהיה נותן לנו את זה. זה הרבה יותר רחב, כותבת נפש שזה מתאים. בואו נתופף, עצמות האדם. גב זקוף, חזה פתוח. מתקשה לקבל החלטות, כדי לקדם את המטרה הספציפית שלי. אני, רק רגע, סליחה, באנרגיה הזכרית, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. לגימת מים. בודקת איזון, כן. אני בודקת אם יש מחשבה נוספת באנרגיה הזכרית, לא. האם יש איבר נוסף בהיבט הראשון, לא. זאת אומרת, מבחינתנו כל הרת, זה כמו רגל של השולחן. שחררנו כבר היום, שחררנו רגל אחת בשולחן, מרובי הרגליים. אין לנו מושג כמה רגליים יש. אבל אנחנו יודעים שעכשיו שחררנו משהו. ככל שמשחרר יותר רגליים מבעיה, ככל שמשחרר יותר היבטים, ככה לא יהיה מה שיקשר אותנו אליה, מה שיחבר אותנו רגשית אליה, מה שיחבר אותנו שכלית אליה. לא יחבר אותנו, לא יהיה שם את הדבק, שמקשה עלינו להשיג דברים, אוקיי? אז אנחנו ממשיכים, אז אני בודקת את ה... אנחנו עוברים אל ההיבט השני. ההיבט השני זה שוב למצוא איבר, ואנחנו יודעים שהוא שייך עכשיו להיבט, לרגל השנייה של השולחן. צד ימין, לא, איזון, יש. צד ימין, לא. אז זה שמאל, פלא גוף אמצעי, כן. עד 5 לא, עד 8 לא, 9 לא, 10 ידיים, טוב צריך גם ידיים בשביל להשיג דברים. אוקיי, בודקת. עד 16 כן, עד 8 לא, עד 12 לא, עד 14 לא, 15 כן, גידים. גידים בידיים, אני בודקת, אם זה בשתי הידיים, שתיים, ימין, שמאל, זה המשמעות של הסוגריים פה,
ושתי הידיים לא, בימין כן, יד ימין. אז קודם כל הכיפוף מתחת לבית השפי, תה הגידים, זה גידים, אנחנו מתופפים פה, okay? זה קודם כל. יפה, אז אנחנו מדברים על הגידים ביד ימין, וגם עכשיו צריך לעבור, תדרים מחשבות או רגשות, תדרים לא, מחשבות כן. אחרי זה נראה למה יצא לנו גידים בידיים, נראה אם נצליח למצוא את ההיגיון, עד דף 4 לא, עד 6 לא, 7 כן. את הדף הזה אני אגדיל. טור א' לא, אז זה בין עד 16 לא, עד 24 כן. עד 20 לא, עד 22 לא, 23 לא, 24. נוטל סיכונים בצורה לא מחושבת, אוקיי? אני בודקת את המשפט הזה, נו, קודם כל עם כל המשפט הזה, כי זה משפט מורכב, כאילו שהוא מורכב גם מנוטל סיכונים וגם בצורה לא מחושבת, אוקיי? לא מורכב כי זה בדקדוק מורכב, אלא הוא פשוט, יש בו שני דברים. אז אני בודקת אם זה נוטל, כאילו אם זה כל המשפט בכללותו, או רק חלק מהמשפט. כל המשפט לא, רק חלק. אז אני בודקת בצורה לא מחושבת, לא. נוטל סיכונים, כן. זאת אומרת, עכשיו אני בודקת, זה רק זה. אפשר לוותר על הלא מחושבת, כן. אז אני בודקת עכשיו אם זה נוטל סיכונים, או לא נוטל סיכונים. נוטל סיכונים, לא. לא נוטל סיכונים. ומי שלא נוטל סיכונים, גם לא מגיע להרבה דברים, נכון? ברור. אנחנו מדברים על זה שאנחנו רוצים ליצור יש מאין. אנחנו לא יכולים ליצור את זה אם נשאר בתוך השבלונה שלנו. אנחנו חייבים פה, מה זה לקחת סיכון? זה לא לקחת סיכון רק בקטע של וואו, אני הולכת לסכן משהו. זה אפילו לסכן את השגרה שלי, אוקיי? לוותר על 10 דקות מהיום שלי לטובת משהו, וגם לקחת ליטול סיכון. אבל אני לא נותנת סיכונים. למה שאני אפסיד משהו כדי להשיג מטרה יותר נשגבת? למה? בואו נתתן, אוקיי? נכון שזה מצחיק? זה מצחיק, אנחנו כאלה כולנו. בואו נראה. רק אני לא זוכרת, העבר, הידיים. הידיים, זה גם עשייה. נורית כותבת שזה מדויק באופן מפחיד. הידיים זה עשייה גם, ביד ימין בוודאי, יד ימין בגדול. אוקיי? זה לא יהיה נכון לגבי כל אחד, אבל יד ימין אצל אנשים, אצל רוב האנשים הימניים, יד ימין תסמל את היד של העשייה, את היד המוציאה לפועל, את היד יותר של העולם בחוץ, ויד שמאל תהיה יותר היד של היד הרגשית, נגיד היד המלטפת, היד המעניקה, אוקיי? היד היצירתית, במובן הרגשי, זה לא העניין של ה... כאילו אנחנו צריכים לעשות משהו עם היד, ואנחנו לא, זה בעצם פה הכוונה. אני רוצה, אני רק רגע רוצה לשאול, אם זה היה נוטלת סיכונים, זאת אומרת שאני מתנהגת באופן פזיז? אנחנו לא יודעים, זה נורא תלוי, אין אישר להגיד פה, כי על כל נושא לגופו, אנחנו פה מוצאים את המכנה המשותף שמתאים לכולנו, אז זה יכול להיות ברמה שאצל חלק, שאולי באמת יש פה סיכון מאוד גדול, ואצל חלק זה יכול להיות משהו מאוד קטן, כמו אצלי, שזה בנושא שלי, שזה רק עניין של לוותר על דברים קטנים בשביל משהו גדול. אוקיי? או לעשות דברים שהם לא אופייניים לי, וזה מבחינתי יכול להיות לקחת סיכון. אוקיי? זה טווח מאוד רחב, ואנחנו הולכים אל המכנה המשותף של כל מי שנמצא פה. אז אי אפשר לדעת, רק אם נכנסים לנושא של כל אחד. בואו נתופן. מתחת, רגע, ועוד משהו שפשוט שאני רוצה להגיד. ובואו נראה את הגידים. אנחנו מדברים על הגידים. הגידים פה, אני בודקת, אם הגידים פה בהקשר הזה, הגידים הם ברמה של התכווצות יתר, או חולשת יתר. כי המצב המאוזן, הגידים צריכים להיות במתח מסוים, אוקיי? הגידים מחברים את השרירים אל העצמות. הם בעצם החוזק, הכוח של היד. אחרת היד תהיה דרדלה כזאת, יד שהיא לא נרגיש את העוצמה שלה. הדברים לא היו מחוברים מספיק טוב.
אז אני בודקת בהקשר שלנו אם זה קיבוץ יתר או חולשת יתר. קיבוץ יתר, לא, חולשת יתר, אוקיי? זאת אומרת שהתחושה היא שאין, והידיים הן גם מוציאות אל הפועל. כאילו אין בי את העוצמה, את הכוח בידיים מספיק על מנת לעשות את מה שנדרש ממני, לקחת את הסיכון או לצאת מאזור הנוחות או לא משנה מה ולעשות את מה שנדרש. אתם יכולים להתחבר לזה? אוקיי, אז בואו נתופף. רפיון, אבא כותבת רפיון, נכון. בואו נתופף. לא נוטלת סיכונים בגידים ביד ימין, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. לגימת מים. בודדת אם יש מחשבה נוספת בגידים של יד ימין, לא. בודקת אם יש איבר נוסף בהיבט השני, לא. אוקיי? אז אנחנו נעבור אל ההיבט השלישי, אל הרגע השלישי. זאת אומרת, שחררנו היום שתי רגליים, בשולחן מרובי הרגליים הנסתרות, כי זה לא שאנחנו רואים את הרגליים. אנחנו צריכים לחשוף אותם ולשחרר אותם. ואני שואלת אם יש פה מישהו ברמה של תחושות גופניות, לא לקחתי, לא אמרתי לכם להכין רשימה, אבל אם נגיד למישהו כאב משהו, היה מתח, אי נוחות גופנית, ועכשיו יש משהו שהשתפר, אתם מוזמנים לשתף. יש מישהו כזה שהיום השתחרר לו משהו? עוד לא. סבבה, ממשיכים. רגל, לרגל השלישית של השולחן. צד ימין, לא. אז זה שמאל, פלא גוף אמצעי, לא, אז זה תחתון. עד חמש, כן. עד שלוש, כן. אחת, שתיים, שלוש. מערכת השקל. אוקיי, הנה מערכת. יש לנו שלושה סעיפים, אני בודקת איזה מהם שופכנים, לא. שלפוחית, כן, שלפוחית השקל. אנחנו מתרופפים בתחילת הגבות, שתי אצבעות בהתחלה של הגבות. בודקת, תדרים, כן. צד ימין לא, אז זה שמאל, עד 29 לא, עד 34 לא, עד 36 כן, 35 לא, 36. אנחנו ניכנס ונראה מה הסעיף שהוא משותף. ברובד, אני מזכירה לכם שהמחנה המשותף הוא ברובד העמוק שהוא מתחת לכל ההבדלים, מתחת לחושים, מתחת לכל מה שיכול להבדיל בינינו. במקום של המרק הקוונטי, במקום של המרק שהכל מרק ואין הבדלים בינינו, וכולנו פשוט נמצאים באותו סיר. אז אני בודקת, מה הכי מתאים לקונפליקט הספציפי הזה, לכולנו ביחד ולכל אחד לכול. צד ימין, לא. אז זה שמאל. עד חמש, לא. עד שמונה, כן. שש, לא. שבע, לא. שמונה. בלבול בסדר העדיפויות. אוהו. בואו נראה אם אתם לא מתחברים לזה. לא מתחברים לזה? בלבול, נכון, אם זה היה בסדר העדיפויות שלי, ברור שהייתי עושה הרבה דברים שמקדמים. אז משהו שם מבולבל, צריך לשחרר את זה. עכשיו, השלפוחית מייצגת, מדברת, מבחינת גוף נפש, היא מייצגת את הטריטוריה שלנו. הטריטוריה זה לא רק טריטוריה בה שבה אני מסמן טריטוריה עם אנשים והכל. טריטוריה זה המרחב, המרחב שלי, המרחב פעולה שלי, המרחב שבו אני עכשיו נמצא. המרחב של הסיפור הספציפי הזה. אין לי את התחושה שאני בשליטה על מה שקורה. אין לי את התחושה הזאת שכשאני מדברת על המטרה הספציפית הזאת, שהיא המרחב שלי, יש לי שם בהקשר הזה בלבול בסדר העדיפויות. אתם יכולים להתחבר? מין בלגן, חוסר סדר, לא ברור לכם. בתוך הדבר הזה לא ברור לכם לגמרי מה צריך לעשות לכם, לנו. מה צריך לעשות? כאילו אנחנו יודעים, מתבלבלים, ואז אנחנו צריכים לעשות X, 1,
פתאום נעבור לחמש, כי חמש יותר נוח לעשות מאשר את אחד. מכירים את זה, נכון? מאוד תופל. בלבול בסדר העדיפויות בשלפוחית, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. כותבת אסתי שזה מדויק. אני מניחה שזה הרבה מאיתנו יכולים להתחבר, זה, כי אם היינו ממוקדי מטרה וברור לנו בדיוק מה צריך לעשות, כבר מזמן זה היה בהישג ידינו. אוקיי, אני בודקת, רגע, אני בודקת. האם יש בשלפוחית, האם יש תדר נוסף בשלפוחית, מראה שכן. אחד השואלת מה משפט הטיפוף, זה היה בלבול בסדר העדיפויות בשלפוחית. זה היה המשפט שתופפנו. ממשיכים. אז אנחנו מחפשים עכשיו את התדר נוסף. צד ימין, כן. עד 10, לא. עד 15, לא. עד 17, כן. הורן דין. בואו נראה איך זה קשור אלינו, וברור שזה קשור אלינו. רק תסתכלו, תסתכלו על כל מה שכתוב פה. אחד מהם, זה יכול להיות, שחלק מהם מתאימים לנו לעניין הזה, אבל אנחנו מחפשים את האחד. איריס, את שאלת עד 17, אבל לא בדקתי אם זה 16. בדקתי, פשוט במהירות. 16 לא, אז זה 17. בדקתי. אוקיי. אז אנחנו עכשיו מסתכלים, אני מסתכלת מה הכי מתאים. צד ימין, לא. אז אנחנו בשמאל, יש לנו עד 2. 2, לא. אוקיי? אז זה 3. אני בודקת, כאילו 3-4, אבל אני מראה לי שזה 3. אם הייתי עושה 3, וזה היה עושה לי את זה, אז ברור שזה 4. ברגע שזה מתחיל להראות לי שזה 3, אז זה 3. אנחנו מתעייפים מהמחשבה על המטלה. מתעייפים, עוד לא עשינו כלום, אנחנו כבר מתעייפים. בהקשר למה שצריך לעשות, כדי לקדם את עצמנו לעבר מה שאנחנו רוצים. יכולים להתחבר לזה? ובכלל התדר הזה, 17, ההורן דין, בכלל מדבר על המקום הזה של הדחיינות. מקום שאנחנו דוחים כי זה מעורר בנו מתח. אוקיי, זה ייראה הרבה פעמים כמו עצלות, כמו מוטיבציה נמוכה, זה ייראה כמו כל מיני דברים כאלה, אבל יש לזה הרבה גוונים, ופה אנחנו רואים שמשהו בנו מתעייף, נהיה אפילו אולי חולה, עוד רק מלחשוב על מה שצריך לעשות, כי זה נראה אולי מסובך מדי. אתם יכולים להתחבר? כי זה בול. אנחנו מדברים על דברים שמראש אנחנו מדברים על דברים שהם לא ברי השגה. כן, בול. בול. אמרתי בול. נהדר. איזה יופי. תודה. אמרתי בול. יפה. אוקיי, אז בואו נתופה. האיבר שלנו היה שלפוחית, נכון. מתעייפת מהמחשבה על המטלה, בשלפוחית, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. נדע, בואו ניקח מים. עכשיו אני רוצה להגיד משהו בשביל לחבר אותנו לתודעה הזאת, אפשר להסתכל על הדברים כדי להבין שהחיים שלנו יכולים להיות יותר פשוטים ממה שנימה, אם אנחנו זוכרים שאנחנו מערכת חשמלית, יש לנו שדה חשמלי ושדה אלקטרומגנטי, אוקיי? סליחה, בשדה מגנטי, אנחנו שדה חשמלי, מגנטי, או שדה אלקטרומגנטי, אוקיי? גוף שלנו פולט את השדות האלה. והלב שלנו פולט את הכי הרבה, אוקיי? ושזה פולט שדות כאלה למרחקים. אנחנו בעצם תחנת כוח לפי מה ש... לפי כאילו, מדברים ברמה ממש כאילו מבחינת הגוף, אנחנו תחנת כוח חשמלית. אנחנו מדברים עכשיו על חשמל. אנחנו, מה שאנחנו עושים במסטרטאפים, זה כמו חשמלאי שמגיע לבית או למפעל, לא משנה למה, והוא מחזיר את הזרם במקום שיש קצר. מבחינתנו,
כל רגע שלילי או כל מחשבה שלילית, זה כמו קצר בגוף. זה קצר חשמלי. כי הרגשות שלנו הם גם, הרגשות שלנו הם כימיים, אנחנו גם חשמל, אוקיי? בהתאם לסוג המחשבות שלנו, המוח ישלח פקודות בצורה של הפרשות, הפרשה של בלוטות אל הגוף, וזה יהפוך להיות כימיה שזורמת בדם. אבל הכל מתחיל במחשבות שלנו, אוקיי? במחשבות שלנו יוצרות מעין קצר בגוף. מחשבה שלילית יוצרת קצר חשמלי, כמו קצר חשמלי. אז אם חשמלה יודע להגיע לבית ולסדר את ה... להחזיר את הזרם, ככה אנחנו מסתכלים על הדברים. זאת אומרת, האפשרות הזאת היא קיימת. צריך רק להגיע לדברים האלה בצורה מדויקת יותר, כדי לאפשר את השחרור. אני חושבת שבמאסטר טאפים פחות או יותר זה מה שאנחנו עושים, בגלל הספציפיות. אנחנו ממש הולכים, כפי שאתם רואים, אנחנו הולכים אל האיבר, ואנחנו מחפשים מה שם מפריע לו, מוציא אותו מאיזון. עכשיו, למה זה חשוב מה שאני אומרת? זה חשוב כדי להוריד את הרמה של המתח, ואת הרמה של התסבוכת מהמוח שלנו, שצריך על כל דבר להתאבד. לא, אנחנו יכולים. נשחרר דברים, דברים יזוזו בחיים שלנו. אז זאת הכוונה, בלי לעבוד כל כך קשה. כן, אני רוצה לחבר אתכם לפשטות הזאת. לחבר אתכם, לחבר אותי. כל פעם שאנחנו עושים, עוד רובד שוקע, עוד רובד יותר נכון משתחרר, ואנחנו עוד יותר עמוק מאמינים בריפוי שהוא פשוט. אוקיי, אז רגע, אז תופפנו את זה, נכון? רגע. בדקתי, לפני שאני עוד פעם אכנס למתח וזה ישפיע על הבדיקה, בדקתי אם יש עוד תדר? לא, לא בדקתי, נכון? לא, לא בדקתי, אוקיי. אני בודקת על איזון? כן. אז אני בודקת אם יש תדר נוסף? לא. בשלפוחים, אוקיי? אז אנחנו עוברים עכשיו לכמה שחררנו שלוש, נכון? אז אנחנו עוברים לרגל מספר ארבע, להיבט הרביעי של היום, וזה גם האחרון, אוקיי? בואו נראה. ואם מישהו תוך כדי רוצה לשתף, כמובן שזה יהיה נחמד ומבורך. אז אנחנו מחפשים איבר נוסף, צד ימין לא, אז זה שמאל, פלא גוף אמצעי כן, עד חמש לא, עד שמונה לא, תשע לא, עוד פעם חזרנו על הידיים. אבל בידיים יש לנו 32 סעיפים. אני בודקת אם זה עד 16, לא. אז זה מפה, מ-17, אוקיי? עד 24, לא. עד 30, לא. 31, כן. בלוטות זהה בידיים, אוקיי? אנחנו פה, זה מופיע במערכת האור, אבל צלמו מזה, זה יותר עניין טכני שלנו פה בחוברת. בלוטות זהה, אוקיי? בלוטות זהה בידיים, זהה בידיים, אוקיי? אני בודקת אם זה בשתי הידיים, לא. ימין, כן. יד ימין, אנחנו מתופפים מעל החזה, כן? סליחה, באמת נראה לי מוזר, פלטי. מתחת לבית השכם, אוקיי? מתחת לבית השכם, פה. אני אומרת, שימו לב, זה לא בבית השכם, אנחנו יורדים, אצל בנות זה עד קו, הסטריפ הזה של החזייה, אצל בנים זה מהפיטמה בקו ישר, איפה שמגיעים, עם כל ארבע או חמש האצבעות. חוברת אמר, תדרים, כן. צד ימין, כן. עד עשר, לא. עד חמש עשרה, לא. עד שבע עשרה, לא. שמונה עשרה, לא. אז זה 19. אני אגדיל שתראו את כל מה שיש בתדר הזה. רק רגע. אוקיי. ותסתכלו על זה, ואני בינתיים אבדוק מה הכי מתאים לכולנו, לכולנו ולכל אחד לכול. אז אוקיי, צד ימין לא, אז זה שמאל, עד שלוש לא, ארבע לא, חמש לא, שש. פחד לעשות טעויות. אוקיי? פחד לעשות טעויות. אני בודקת של מי? שלנו? כן. בהקשר למטרה הספציפית הזאת, אלוהים יודע, כיום יש מעכשיו איזה טעויות, אבל יש, גם מפחדים לטעות. זה, אנחנו מדברים גם על דרך אגב, בעיקר על תת מודע, זאת אומרת, זה שאני במודע לא הראה לזה, זה לא אומר שזה לא קיים.
אנחנו מחפשים פה את מה שנמצא, ואנחנו לא בהכרח אחרים לו. אז בואו לתופף, מתחת לבית השכי. פחד לעשות טעויות בבלוטות הזיעה, ביד ימין, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוד. לגימת מים. בודקת איזון. בודקת האם יש תדר נוסף, האם יש תדר נוסף בבלוטות הזה ביד ימין? לא. האם יש איבר נוסף בהיבט הרביעי? לא. זאת אומרת שמבחינתנו היום שחררנו ארבע רגליים מהשולחן, אני מזכירה לכם, מרובי רגליים נסתרו. אנחנו ברגע שנוריד מסה מספיק משמעותית, זה יפיל גם את כל שאר הדברים כמו קוביו דומינו, ואז פתאום אנחנו נראה שהדלת או הדרך נפתחה, ודברים קורים ופתאום משהו שנראה בלתי אפשרי, הוא אפשרי. אוקיי? מכירים את זה? אוקיי, מה היה במערכת האור, שואלת אורלי, במערכת האור זה היה בלוטות הזיעה ביד ימין, והטיפוף היה מתחת לבית השכר. אוקיי. אם מישהו רוצה לשתף, זה הזמן, לא משנה במה, שקשור לעבודה שלנו, בכלל, על נושא של היום או על נושאים שהיו, ואם לא, אנחנו עוברים אל הטיפוף, על הטמעה של מסרים חיוביים. התדר היה תדר, מה זה היה? פחד לעשות, הוא תדר 19. כן, יופי. יש מישהו שרוצה לשתף? משהו שקשור לתחושות גופניות, משהו שקשור למקום. אני אספר. יפה, דפנה. כן. דפנה. אני אספר שאני מטפלת בבן שלי כרגע, שהוא בחרדה מאוד גדולה, וכשבתחילת הטיפול ממש הרגשתי ש... נו, תתחילי כבר, כי לא הרגשתי שאין לי אוויר. ממש הרגשתי פיזית שאני לא מצליחה לנשום, ולאט לאט הצלחתי לנשום. אז ממש הרגשתי את השחרור. וזה נראה בלתי אפשרי בתחילת המפגש, נכון? כמו שהרגש. כן. ועכשיו אני נראה טבעי לנשום. תודה לאל. תודה לאל. הדבר האלמנטרי הזה. תודה. ליה כותבת, כאב גרון וחוסר יכולת לבלוע השתפר. תודה ליה. אוקיי. אז גם בלי שום קשר למטרות שלנו, הדברים האלה שקשורים לבריאות שלנו קורים פה. אז בואו נתמיע עכשיו מסרים חיוביים. צד ימין, לא, אז זה שמאל, פלא גוף אמצעי, אז זה תחתון, עד חמש, לא, עד שבע, לא, שמונה, לא, אז זה תשע רגליים, אנחנו צריכים את הרגליים להזיז את עצמנו, לא רק הידיים, אוקיי, עד שש עשרה, כן, עד שמונה, לא, עד שתים עשרה, לא, עד ארבע עשרה, לא, חמש עשרה, גידים, היינו בגידים, אבל היינו מגידים של יד ימין. אני בודקת אם זה שתי הרגליים, ימין או שמאל, שתי הרגליים. הגידים ושתי הרגליים. הטיפוף הוא בחלק הפנימי של הברך. פה, אתם רואים? אותו חלק שאם נשים כדור טניס בין הברכיים, ונצמיד אותו שהוא לא ייפול, זה החלק שם שאנחנו מתופפים, עם כפות ידיים פתוחות. כאילו, עם כפות ידיים פה על כף היד, עם צורה זאת. אוקיי? Okay? יפה. אז רק עשה איבר, והתדר החיובי, עד 22 לא, עד 30 כן, עד 26 לא, עד 28 לא, 29 לא, 30, אוקיי? בואו נראה את התדר הזה בחיובי שלו, אנחנו תכף נתופף את זה. אוקיי, אתם רואים את זה, זה זה.
אבל אנחנו נלך עכשיו אל השלילי שלו, שנראה בעצם, אנחנו רוצים לראות אותו בשלילי, כדי שנבין את החיובי. תסתכלו על זה. ואני בודקת, זה התדר, אני בודקת בתדר השלילי, כי אנחנו מאוד ספציפיים, מה, כאילו, אם היינו עכשיו מתופפים את התדר השלילי, מה היינו מקבלים פה, אוקיי? ואנחנו מקבלים את החיובי שלו עכשיו, אבל מה הוא בעצם בספציפי? צד ימין לא, אז זה שמאל, עד שתיים לא, שלוש, כן. הדבר בלתי הפיך או נזק בלתי הפיך, אני בודקת, נזק בלתי הפיך לא, הדבר בלתי הפיך. הדבר שאנחנו רוצים הוא בלתי הפיך. מה זה בלתי הפיך? שכאילו לא יכול להשתנות. אם אין לי, אז אין לי. אוקיי? אם לא הסקתי, אני כבר לא אשיג. אוקיי? זה תדר של ייאוש. זה תדר שמדבר על משהו שזה חוסר אמונה, ייאוש, אבל ברובד העמוק. זה מדבר על הרובד העמוק. אוקיי? עכשיו אנחנו הולכים לחיובי, אבל רגע, אני רק מזכירה לכם, קיבלנו גידים ברגליים. קיבלנו את שתי הרגליים. הגידים, אמרנו, מחברים את השרירים אל העצמות, ויוצרים חוזק. אני בודקת אם אנחנו בעודף חוזק של הרגליים, או בחולשה. עודף חוזק של הגידים, או חולשה, חולשה. זאת אומרת, אנחנו שם מטמיעים את המסרים, לרגליים שלנו, שהן תהיינה בעוצמה, שהן תהיינה חזקות, נטוע אותו בקרקע, אבל גם עם יכולת לעשות את התנועה קדימה. אז אנחנו נחזור על החיובי, ואת זה אנחנו מתופפים. מגדילה. אנחנו נראה רק את זה, רק רגע. אוקיי. תדר שלושים חיובי. אז נסגרו מיקרופונים בבקשה. רגע, נסדר את זה. אני פשוט מסדרת, שלא נשמע. אוקיי. אז בואו נתופף חלק הפנימי של הברכיים, ואנחנו ביחד כולנו, מיקרופונים סגורים, פשוט קוראים את מה שכתוב, תקווה, אמונה, אופטימיות, התגברות על אתגרים, אישיות חזקה, יכולת לשאת סבל בגידים בשתי הרגליים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אני בודקת אם יש לנו להטמיע בשתי הרגליים תדר נוסף, לא. איבר נוסף, לא. אז אנחנו בזה מסיימים את המפגש הזה, ואנחנו שחררנו עוד כמה דברים כדי להגיע אל המטרות שלנו. ויכול להיות שהמטרה שאנחנו נגלה, שגם אם התמקדנו בנושא מסוים, שאולי בדרך אנחנו השגנו נושאים אחרים. אז פשוט התבוננו ותראו, ותהיו פתוחים לאפשרויות ולהזדמנויות, כי דברים קורים. אנחנו רק צריכים להיות בערנות. אז תודה רבה לכם, שבוע טוב. תודה רבה, שבוע טוב. אנחנו נתראה שבוע הבא. תודה רבה לך, שבוע טוב. תודה רבה. אנחנו נתראה שבוע הבא, בתשע ברבע, ואני מזכירה לכם ששלומית וסמדר בזמן הקרוב לא מעבירות מפגשים, כל אחת מהסיבות שלה, אז יש לכם את רונית, ביום ראשון יש לכם את נועה פרידמן, ביום שני יש את רונית, ובמוצאי שבת יש... יריס, מה שלום שלומית? מה שלום שלומית? זה אני באמת לא יודעת, צריך יהיה לדבר איתה. תודה רבה לכם. תודה. ביי ביי. תודה רבה, שבוע טוב. שבוע טוב.